שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 לאפריל 2016. ירח בסרטן על הבוקר ומרובה לשמש, זמן שבו אנחנו צריכים בעצם לקחת את הרגשות שלנו, את כל העולם הרגשי והנקבי בתוכנו, ולהביא אותו לאיזושהי התמודדות עם המציאות, עם האגו, עם השאיפות שלנו לייצר כאן משהו בחוץ. וזה זמן שאנחנו צריכים להיות מודעים למתח הזה בין השאיפות הפנימיות שלנו והעולם הרגשי שלנו לבין המוחלטות של העולם החיצוני ואיך אנחנו יולדים מן הכוח אל הפועל. אז הירח הופך להיות שחור, לרוב היום רק בשעה 5 אחר הצהריים הוא נכנס לאריה. אתם כבר יודעים שאני אוהב ירח באריה, ירח עם הרבה לב, ירח שרוצה ליהנות, שרוצה להשתעשע בחיים האלה, שרוצה לעשות את זה ככה, לשחות מהם תמיד. והוא עוד עושה את זה במשולש לסיריס, זה זמן באמת נהדר ככה ליהנות מהשפע של היקום הזה. אז זה אחלה של אחר צהריים, מה שכן, יש 135 מעלות השבתאי, זה קצת יכול להיות יותר רגיש עם דמויות סמכותיות או עם אחראיות שיש עלינו בחיים. נראה שאנחנו נרצה יותר ליהנות ולהתענג היום ופחות דווקא לדאוג לכל הדברים שאנחנו אמורים להיות אחראים עליהם בערב. מרקורי בשור במשולש ליופיטר, זה זמן של התגלות, זה זמן של הרחבת אופקים, זה זמן שבו בעצם תובנות נכנסות לנו אל תוך המחשבה וההכרה, מה שנקרא כשדברים מובאים אל תוך האור, אל תוך אור ההכרה, הפירוש נהיה אחר, יותר ברור, ואנחנו פועלים, מנווטים את החיים שלנו בדרך יותר גבוהה ונכונה עבורנו, וזה נהדר. אז, תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מצוין, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.